מאיפה אני זוכר מה אמרתי בהתחלה? מה אמרתי בהתחלה? פה אז אתה נראה כמו נסיך גרמני. שמעתי הרבה דברים עליך, לכלוכים, חלקם טובים, חלקם לא. גולן, מה אתה צוחק? דביל. עכשיו אתם בהכנה למקים. לא יודע. אמרו לנו לנוהל לא שמים, לא אלימות, לא שמים. איפה בת? ונגמרה לי הסיגריה בגללכם. בועז בוחן אותי ומחכה לחרוז הבא. אז תתכונן, יא זבל. בדיוק, חיכית לחרוז, אני לא אעשה בשבילך חרוז. אבל בשבילך אני אעשה. בואו לא נפתח את זה כאן. זה יפה, זה גיטרה. הפלש שלה מסנבר אותי, אבל לא כמו החיוך שלה. מה עכשיו? גולן, תדגם את עצמך. אתה שוטר צבאי, אתה שוטר צבאי. איזה צ'ונגיות אתה מאוגוסט צ'ונגוס. גם אתה. אתה מצטערת? לאיפה תלכו? תעשה על נועה, שוב על נועה. כמו חמור אני מזיע, משפטים להכנה נותן. וואלה, גמרתם אותי היום. איפה נועה? פרט חוליה עם נועה. לא בטוח? פעם ראשונה שהיא דפחה. מה זה נשק? היא שאלה, מה זה נשק? ואת בת מצווה שמרה. את לא טובה. איפה שובל? מי זאת? למה היא יצאה כזה מוקדם? היא עקצה אותנו. איזה צחוק של טיפשה. איפה עכשיו? שרון, חבר אמר לי לכתוב שיר עליך. המשחק בוטל! שרון! איפה? המשחק בוטל! שרון! בפינת אישור, הנשקים על השולחנות, אני מסע מחובר. אתם צוחקים, לא יודע למה? אני מנסה להיות פה רציני. אוריאן מסתכלת על התחת שלי. גם אתם קלטתי אותי. נראה לי אני אהיה ככה כי זה יותר בטוח. טוב, לאיפה נלך עכשיו? אני לא יודע. כמה פלאשים, מה קרה? נועה ואש, לא פה, לא. נועה שאלה, מה זה נועה ואש? את מתבושנתה לה שהיא מהקריאה. משה, אתה לא כיפון. לא כיפון.